עבירות אלימות יכולות להיות בעלות נזק ארוך טווח לקורבן העבירה. המשטרה לא תמיד מייחסת חשיבות רבה לעבירות אלימות שאינן קשות. עבירות אלימות שלא נגרמו בהן חבלות קשות, ואז המשטרה בעצם נותנת הזדמנות נוספת לחשוד בעבירת האלימות ולא מגישה כתב אישום. ההתעלמות מנזק הארוך טווח שנגרם לקורבן העבירה היא התעלמות קשה ביותר, היא פסולה והיא אסורה. המשטרה חייבת לפעול כדי להגיש כתבי אישום, כדי למצות את הדין כנגד מי שתקף, גם אם לא מדובר בתקיפה אלימה שגרמה לחבלות חמורות. המעשה הוא פסול והוא אסור, והמשטרה חייבת למצות את הדין כדי קודם כל שהנפגע העבירה יחוש ביטחון ובאיזשהו מקום יוכל קצת לפצות על הנזק שנגרם לו לטווח הארוך, וכמובן כדי שאותו עבריין לא יחזור על אותם מעשים, ובמקרים הבאים יהיו מעשים חמורים הרבה יותר. אנחנו מתעסקים במשפט הפלילי למעלה מ-20 שנה. אנחנו מייצגים חשודים ואנחנו מייצגים קורבנות עבירה. ואנחנו נפעל כדי למצות את הדין הפלילי והאזרחי כנגד מי שתקף אתכם בתקיפה אלימה. תפנו אלינו ונסייע לכם.